האצטדיון בנתניה משיק את המחזור ה-22 בליגת הבורסה לניירות ערך עם מכבי נתניה שמארחת את הפועל ירושלים. שבת שלום לכם, ברוכים תהיו בבואכם אל המשחק שפותח את המחזור הזה, אל מכבי נתניה הלוהטת מול הפועל ירושלים. הנה יובל אשכנזי, זלטנוביץ' מחכה לכדור הזה, אשכנזי מחליט לבעוט! אוהו, זה היה קרוב, אלמלא העדיפה של אדלי. יכול להיות, יכול להיות שהיינו חוגגים כאן את השער הראשון. יש שחקן שרוע על הדשא של הפועל ירושלים, אבל אשכנזי ממשיך, מוצא את גנדלמן, גנדלמן אל הרחבה. זלטנוביץ' לא הגיע, אינו הגיע, אינו מנסה לבעוט, אינו בועט! זה בידיים של אדלי. ברקוביץ', זלטנוביץ' מסתובב, בועט! יופי של סיבוב, יופי של בעיטה, לא מספיק חזקה. ויגון. מושל, והשופט אוהד אסולין החלטי, שורק, אגבדיש. אין ספק, הייתה עבירה, והשופט קרוב לאירוע, ובעיטת 11 מוצדקת. איגור זלטנוביץ' מול אדלי. איגור זלטנוביץ' בועט. איזה פנדל, אדלי הולך אל הפינה הזאת, כמעט גם מגיע, אבל זה כל כך מדויק, כל כך חזק, הפנדל הכי טוב שיכול להיות, בעיקר שהוא ברשת גם. 1-0 למכבי נתניה. בדש, ואולי עכשיו לחוץ. זה היה קרוב. וויליאם אגדה עם הכדור הזה, הכדור הזה יוצא לחוץ. שעה או שתי דקות של משחק, התרומה של ביטון לא הייתה מי יודע מה. גנדלמן, אשכנזי, בועט! אדלי עודף פעם אחת! רגע, אשכנזי חוזר אל הכדור הזה, מנסה לבעוט! תומאסי לא יכול להגיע, זה 2-0! או, הנה, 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 לא רואים דבר כזה בכל יום! הצהוב חוגג. תם המשחק. בן אילם מודה למי שצריך להודות. האוהדים של מכבי נתניה מודים לו בגדול, וזה האיש שכובש פעמיים